שלום לכל הצופים, היום נושא השיחה שלנו כיצד משתנים. כיצד אדם יכול לזכות להשתנות, להעפיל, להיות מה שהוא רוצה להיות? אחד מגדולי הפסיכולוגים בדור הקודם, ויקטור פרנקל, הגדיר שהמתח הסטטי שקיים בין מה שאדם נמצא כעת לבין מה שהוא רוצה להיות, זה תנאי מקדים לבריאות הנפש. המתח הסטטי הזה בין מה שאני נמצא כעת לבין מה שאני רוצה להיות, דבר גדול ועצום. כיצד אם כן, האדם יכול להשתנות? כיצד האדם יכול להתייעל? כיצד האדם יכול להשתפר? אנחנו יודעים, רבנו סעדיה גאון, לפני כ-1,000 שנים, תקופת הגאונים, זו תקופה מופלאה של חכמים בחוכמת התורה, שהיו מנהיגים רוחניים, שהיו גרים בעיקר בבבל, והאנשים הגדולים האלו, בידיעות התורה, בעבודה פנימית, ביכולת הנהגה, היו מכונים גאון. רבנו סעדיה גאון מלמד אותנו, באחד מכתביו, שהאדם לא נברא אלא לשבר את הטבע. כלומר, לשבר את המידות הרעות, את הטבעים הרעים, את הנטיות השליליות, לשבר אותם. הגאון מווילנה גם התבטא בסגנון דומה, רבי אלימלך מליזנסק, שהם מגדולי בעלי החסידות לפני כ-200 שנים, גם דיברו על היסוד הזה. וזו בעצם עבודת היהודי בעולם. להשתנות, להתייעל, להתעלות. אם כן, אנחנו בשיחה נפתח את הנושאים האלו, נדון בהם, נלמד כמה כללים, כמה עצות, ובעזרת השם, השם יתברך יזכה את כולנו שנזכה להשתנות, להתייעל ולהתעלות למעלה. העולם, אמר אדם חכם, העולם נחלק לשלושה סוגי אנשים. ישנם אנשים שפועלים, מזיזים דברים, עושים פעולות גדולות. ישנם אנשים, סוג השני, אנשים שמביטים מהצד על אלה שפועלים, על אלה שעושים, על אלה שמזיזים. וישנם את הסוג השלישי, ישנו הסוג השלישי של בני האדם, שלא עושים כלום ותמיד אומרים, מה קרה פה? מה קרה? הם תמיד נזכרים אחרי. גם אם אנחנו מהסוג השני או הסוג השלישי, וגם אם אנחנו בעצם אפילו מהסוג הראשון, אנחנו ניגע בכמה כללים, בכמה נקודות, כיצד בעזרת השם יכול האדם להשתנות. אולי כדאי לומר רעיון נוסף, צופים יקרים. אם למשל, חנות סופרמרקט גדולה, שבדרך כלל יש פתח יציאה, יש פתח כניסה, יש קופות לפני היציאה, בשביל ליהנות מהמוצרים אתה צריך לשלם, והיא היום קרה משהו שונה לחלוטין. בעל החנות הגדולה, בעל אותו סופרמרקט, החליט שלמשך שעתיים החנות תהיה פתוחה לכל דכפין, כלומר, לכל אדם, היא פתוחה כל הזמן. העניין הוא שהיא תהיה פתוחה לכל אדם ולא יצטרכו לשלם. שעתיים, איך אומרים? On the house. בעל הבית ישתגע. שעתיים, כניסה חופשית, יציאה חופשית, עם מוצרים, ללא תשלום. טוב, נכנסים להם אנשים, קונים, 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 הם בעצם לא קונים, הם קונים ולא משלמים. לוקחים דברים, ממלאים עגלות, ממלאים עגלות, ואפילו לא צריכים לעבוד דרך הקופה. אפילו לא מעבירים את זה בדרך המכשיר קידוד, הם יוצאים עם המוצרים. בואו רגע נחשוב, צופים יקרים, מה יהיה על אותו אדם, מה נאמר על אותו אדם שעכשיו הוא נכנס לסופרמרקט, והוא בחר למלות את העגלה שלו בשני פריטים. בקבוק מים, חבילת אגוזים. מה נגיד עליו? נשמה, לא חבל. תראה כמה דברים יש פה, כמה אתה יכול לקחת, אתה יכול לקחת כל כך הרבה דברים, קח גם לדודים, לשכנים, לתינוקות, לכל מי שאתה מכיר, תיקח, תמלא, ללא הגבלה, on the house, בא לבית, תשתגע, הוא מסכים. לא, זה בסדר, מספיק לי חבילת אגוזים, מספיק לי קצת מים, עזוב, תן לי להיות ראש קטן. לא חבל, יש לך פה הזדמנות, יש לך פה הזדמנות גדולה, לא חבל. אנחנו יודעים, צופים יקרים, שמעטים הם הדברים שיכולים להתפסס ולהתבזבז כמו הדבר המרכזי והעיקרי ביותר. מהו? אולי נשאל מיהו? האדם בעצמו. לפעמים האדם יכול לפספס בעצם את עצמו. לבזבז בעצם את מיטב שנותיו, את מיטב כוחותיו,
בניתוב לא נכון, באי שימוש בכוחות שלו, הוא פשוט מתבזבז. אולי כדאי, אחרי ההקדמה הזו, צופים יקרים, להיכנס בצורה מעשית לדברים. ראיתי פעם רעיון נפלא באחד מספרי ההדרכה, שאומר כך, בשם הוגה דעות חשוב. האדם בעצם יש לו אישיות, אבל האישיות של האדם מורכבת משלושה צדדים. היינו, יש את האישיות שמה שאני רוצה שיחשבו שאני, יש את האישיות שמה שאנשים חושבים עליי, כלומר מה שמחזיקים ממני, ויש את הסוג השלישי של האישיות, כביטוי, סוג שלישי, יש את הסוג השלישי שהוא בעצם מי שאתה באמת. זאת אומרת, או שיש את מי שאני רוצה שיחשבו שאני, או שיש את מה שחושבים שאני, או שיש את מי שאני באמת. זה בעצם הפתח לכלל הראשון. אחד הדברים שיכולים להפוך אדם לאדם מוצלח, הוא להפסיק לחכות אחרים, לנסות להיות כמו אחרים. תהיה עצמך. מה זאת אומרת, תהיה עצמך? כלומר, תשתמש בטוב שיש בך, תמצא את הכוחות שיש בך, אל תנסה להיות אחרים. גם בעבודת השם, בעבודת האלוקים, גם הכלל הזה שייך. אחד מגדולי האדמו"רים, קראו לו רבי זושאל מהניפולי. הוא אמר, אני לא חושש שבשמיים ישאלו אותי, למה לא היית משה רבנו? למה לא היית אברהם אבינו? למה לא היית הרמב״ם? את זה אני לא פוחד שישאלו אותי, כי גם לא ישאלו אותי. אני פוחד ואני חושש מזה שישאלו אותי, זושה, למה לא היית זושה? זאת אומרת, כלל יסודי, צופים יקרים, כדי שאדם יוכל באמת להיות אדם שיכול להשתנות, אדם שיוכל להצליח, הוא קודם כל תהיה עצמך. אל תנסה לחכות אחרים. אל תהיה אחר. תהיה אתה עצמך. תשתמש בכוחות שלך, בכישורים שלך, ביעילויות שלך. כלומר, לפעמים האדם רוצה להשתנות. הוא רוצה מאוד, למשל, לעבוד על הכעס שלו. הוא אומר, תראה, יש לי חבר, הוא מאוד מאוד רגוע. הוא בכלל לא מתרגז מכלום. אני חייב להיות כמוהו. אבל הנפש שלו שונה. המהות שלו שונה. התוואים שלו שונים. איך אתה מנסה להיות כמו אדם אחר? המסלול שלך ביחס לעלייה, ביחס להתקדמות, שונה מהמסלול שלו. למשל, ישנה עלייה. רוכב אופניים עם אופני הרים, עולה בעלייה, רוכב על האופניים, בעלייה. ישנה מסעית שעולה את אותה עלייה. ישנו רכב שטח שגם עולה את אותה עלייה. וכי רמת המאמץ, הכלים, הכישורים של כל אחד מהכלים שהזכרנו, שזהים, ודאי שלא. שלושתם צריכים לעלות, שלושתם צריכים להגיע לאיזשהו יעד, אבל כל אחד בדרך אחרת. אחד יושב ברכב ממוזג, אחד יושב עכשיו רוכב על האופניים, אחד נמצא במסעית כל כולו מיוזה, המסעית בעלת משקל כבד, גם המהירויות שונות, ההספקים שונים. כן, בגלל שכולנו צריכים להגיע למעלה, זאת אומרת שכולנו יש את אותם כוחות, ודאי שזה לא נכון. כל אדם יש לו מטרה להיות אדם. לעולם יהיה אדם. אבל לכל אחד יש את המסלול שלו, את הניתוב שלו, כיוון שיש לו כוחות שונים. המקובלים קוראים לזה, כל אדם יש את התיקון שלו. לכן מה שאדם יכול, אחד יכול לעשות בחצי שנה, אחד יכול לעשות בשנתיים. האחר יכול לעשות את זה גם אולי בחודש. האחד בכלל זה לא ניסיון בשבילו, זה אפילו לא מאמץ בשבילו. הוא לא מבין למה אנשים כועסים. אצלו הכעס הוא אחד ל. אפילו שהוא מתנסה באותם ניסיונות, זה לא ניסיון בשבילו. אז לפעמים האדם מנסה לעבוד את העבודה הפנימית שלו, שאנחנו יודעים, העבודה הפנימית, בהקשר גם לעבודת האלוקים, היא עבודה נעלית ביותר, עבודת המידות למשל, עבודת שיפור האישיות, שיפור המידות, הוא מנסה לפעול כמו שאחר. לפעמים הורים משתמשים בכלל הלא נכון הזה, גם בחינוך הילדים. אבל צריך לדעת, האדמו"ר מסלונים בספרו נתיבי חינוך, הוא מסביר שגם לכל ילד יש אופן אחר של חינוך. לפעמים אמא יש לה 2, 3, 4, 5 ילדים, כן ירבו. כל ילד הוא עולם בפני עצמו. כל ילד דורש גישה אחרת. כל ילד דורש הסתכלות אחרת. נכון, הכללים של הבית הם כללים שהם תקפים לגבי כל הילדים.
אבל כל אדם, כל ילד, צורת החינוך שלו שונה. אחד ש... יש ילד שמספיק מבט, מבט בשביל, מבט כזה שמשדר לו, הוא כבר מבין מה רוצים ממנו. ישנו ילד שצריך גישה אחרת, ישנו ילד מאוד רגיש, צריך קצת שיחה, צריך איזה ליטוף, זה מאוד משתנה מילד לילד. רבותיי, צופים יקרים, נכון, אנחנו לא ילדים, כולנו גדלנו, אנחנו ברוך השם גם מורים לילדים, חלק מהצופים. אבל עם כל זאת, אז זה גם תקף גם לגבינו. כאשר האדם מנסה לחכות אחרים, הוא בעצם מפספס. הוא משקיע, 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 והוא רואה שהוא לא מתקדם. ואז לאן הוא מגיע? לאכזבה, הרמת ידיים, ends up. ממני לא יצא כלום, אני לא יכול להשתנות. למה? הוא לא משתנה נכון. הוא לא פועל נכון, הוא מבזבז את הכוחות שלו בניתוב לא נכון. לכן הכלל הבסיסי הוא, אדם צריך ללמוד, קודם כל, אל תחכה אחרים. כאשר האדם מחכה אחרים, הוא בעצם מפסיד. הוא מפסיד. כל המאמצים שלו לפעמים הם יגיעים, הם יגיעה לריק. כלל נוסף, צריך לדעת, שמעתי פעם מרב גדול, משפט מאוד יפה. אל תזוז. תזיז? או תזוז ואל תזיז. משפט לכאורה, אמרנו, יש פה חידה. מה הדרך הנכונה בחיים? אתה נתקל מול משהו, אתה נתקל מול מחסום, אתה מרגיש שיש פה משהו שמפריע לך. הכלל הוא, השקפת היהדות מלמדת אותנו כלל. אל תזיז, תזוז. כשילד מקבל חלילה מכה, אז מלמדים אותו, שולחן לא בסדר, השולחן הזה ממש לא בסדר, שולחן רע. מגיל קטן אתה מתרגל להאשים תמיד אחרים. אנחנו לא מדברים גם על האשמה עצמית, אנחנו מדברים עכשיו על שינוי מבפנים. שינוי שתלוי בנו. אל תזיז, תזוז. במקום להאשים, במקום להתנונן, אין זמן. תתקדם, תתפוס פיקוד, תתחיל לנוע. הישראלים קוראים לזה, תכניס הילוך ותן גז. זאת אומרת, האדם צריך לדעת כלל. כאשר אתה רוצה להשתנות, קודם כל השינוי הוא תלוי אך ורק בנו. תחליט, אני רוצה להשתנות. לפעמים בחיי ניסים אדם אומר, היא תשתנה? אני אשתנה. שהוא ישתנה, אני אשתנה. ככה לא, ככה לא בונים, ככה לא בונים בית. ככה לא מנהלים חיי ניסויים תקינים. ככה בכלל האדם לא יכול להתנהל בצורה נכונה. הכלל בחיים, אל תזיז, תזוז. תתפוס פיקוד, תתקדם, תחליט החלטה, תשים מטרה נכונה ותנוע. מהמשפט של תשים מטרה נכונה אנחנו מגיעים לכלל נוסף, כיצד משתנים, זה להגדיר נכון מטרות. לפעמים אדם יש לו ציפיות מוגזמות, לפעמים הציפיות לא נכונות. רמת הציפיות לא מותאמת בהתאם לכלים, לכישורים, ליכולות, לעיתוי, לזמן. והאדם יכול בגלל דברים כאלה לא להשתנות, לא להצליח להשתפר, לא להצליח להתייעל. למה? האדם מבין לא נכון את התמונה. כלומר, האדם צריך להגדיר נכון מטרות. כאשר האדם רוצה עכשיו למשל להשיג איזשהו דבר, הוא רוצה להשיג שלווה נפשית, הוא רוצה להשיג שמחת חיים, הוא רוצה להשיג רגיעה, רגיעה התנהגותית בבית. כלומר, שהאווירה בבית תהיה אווירה טובה, מבחינת חינוך הילדים, מבחינת היחסים בין האחים, בינם לבין עצמם, או כמו שאמרנו, ביחס בין הורים לילדים וכו'. תגדיר נכון ציפיות. חז"ל מלמדים אותנו כלל. חז"ל אומרים לנו, יסוד גדול בפרקי אבות. לא עליך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. כלומר, חז"ל אומרים כלל גדול. כאשר אדם רוצה לפעול, כאשר אדם רוצה להשתנות, כאשר אדם רוצה להשתפר, הוא צריך לדעת שני דברים. מצד אחד, הוא צריך לדעת שהוא לא בן חורין להיבטל ממנה. מצד שני, הוא גם צריך לדעת, לא עליך המלאכה לגמור. כלומר, אתה לא יכול לכבוש את העולם. כלומר, תגדיר נכון ציפיות. תגדיר נכון ציפיות. חז"ל מלמדים אותנו שיש מדרש, מדרש מאוד מעניין, המדרש אומר, אדם חכם עומד מול ספרייה, מה הוא אומר? יש פה הרבה ספרים, אני רוצה ללמוד. היום אלמד שתי הלכות, מחר אלמד שתי הלכות, מוחרתיים אלמד שתי הלכות. יבוא יום, אני אסיים את הכל. אדם שלא הולך בדרך של חוכמה, מה הוא אומר? איך אני יכול ללמוד את הדברים האלה? מה אני יכול לעשות? זה לא בשבילי להתראות.
אדם רואה שהוא צריך להשתפר, הוא רוצה להתייעל. תגדיר נכון ציפיות, תגדיר נכון מטרות. תתחיל מדברים קטנים. קח לך דקות ספורות שבהם אתה למשל עובד על הכעס. מפה עד לפה, את הנסיעה מהבית לעבודה, אני נוהג ברוגע. בלי עקיפות, בלי לפתוח חלון ולברך את הנהגים שלי ידי, בלי לצפור איפה שלא צריך לצפור, לנסוע בצורה יותר מתונה. לפחות עכשיו אני מתחיל. אני לא מדבר על זהירות בדרכים, שזה עניין בפני עצמו, שהוא מחויב הן על פי התורה והן על פי הכללים הבינלאומיים. אז האדם מגדיר לעצמו, אני מתחיל להשתנות, לוקח פרקי זמן. אני עכשיו לוקח פרק זמן של 10 דקות, 10 דקות, אני מדבר רק טוב. תתחיל ב-10 דקות. 10 דקות אתה מדבר רק טוב. אישה נפגשת עם חברה שלה. חלק גדול מהשיחה, חלק גדול, מה זה גדול? ענק. חלק ענק מהשיחה הולך על דברים שהם לא דברים שראויים לדבר. לפעמים רכילות, לפעמים חלילה לשון הרע. אותה אישה אומרת, תראה, אני לא יכולה להשתפר, אני לא יכולה להפסיק עם זה. להתחיל במשהו. להתחיל בדבר קטן. חלק מסוים מהפגישה, בואו נדבר רק טוב. בואו לא נדבר על כל מיני דברים. בואו נתחיל לדבר חיובי. בואו נדבר חיובי, נתחיל. נכון, אנחנו לא ביום אחד נצליח, אבל נתחיל. כשאתה מתחיל בדברים קטנים, אתה מגדיר נכון את המטרות. אתה מגדיר נכון את הציפיות. המטרה היא להגיע לטהרת הלשון. אני לא יכול, לא כל אדם יכול להגיע לטהרת הלשון של 100%. אז להתחיל. להתחיל במשהו. כשאתה פועל בצורה כזאת, אתה לאט לאט בונה. אתם יודעים, צופים מכירים כמו בחדר הכושר. חדר הכושר, אתה בונה לעצמך סטים של תרגילים, לאט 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 לאט. כך אדם בונה את עצמו, בונה את גופו, בודי בילדינג, הוא בונה את הגוף שלו. אנחנו עכשיו מדברים איך בונים את האישיות שלנו. איך בונים את האישיות שלנו, שזה בעצם העיקר, זו המהות של האדם. הנשמה שהיא נצחית. כיצד מתקנים אותה, כיצד מייעלים אותה. עבודה מסודרת. עבודה מסודרת. מחליטים למשל הבוקר, הבוקר הוא הופך להיות בוקר של מי מנוחות. הבוקר שהוא זמן מאוד מאוד לחוץ, הבוקר הולך להיות בלי צעקות, בלי מתחים, בלי לחצים. נקודה שהיא מאוד בסיסית. אי אפשר לגמרי להפוך, להיות אדם רגוע ושלב, החיים על מי מנוחות לגמרי, להתחיל. הבוקר הופך להיות הדבר רגוע. בלימוד התורה, קשה לך להתרכז. 5-10 דקות, תשתדל להיות מרוכז. כל כולך בתוך הספר. כל כולך בתוך ריכוז. תשתדל. אתה מתחיל בזה לאט לאט. גם בתפילה. אדם רוצה להתרכז בתפילה. תדע לחלק את העלייה שלך לשלבים. תתחיל. את החלק הראשון. אנחנו יודעים גם מצד ההלכה, החלק הראשון, ברכת אבות, הוא החלק היותר שחייבים על כל פנים לפחות בו לכוון. תתחיל מהחלק הזה מאוד. לכוון את כל התפילה, זו מעלה גדולה. זה מעלה עצומה. לא תמיד מצליחים את זה. לפחות את החלק, חלק מסוים. מבחינת ההלכה, לפחות החלק הראשון. התקדמת עוד חלק, עוד חלק, חלק שאתה מתחבר אליו יותר. וככה אדם בונה את עצמו. עלייה בשלבים, להגדיר נכון את המטרות. יש את המטרה, שלבים להשגת המטרה אלו היעדים, להכין יעדים בצורה נכונה. כאשר האדם מכין יעדים בצורה נכונה, הוא לומד, הוא מצליח להשתנות, להשתפר, להתייעל ולהתעלות. כלל נוסף שאני רוצה לומר לצופים, הכלל הוא תאמין בעצמך. האדם צריך להאמין בעצמו? האדם חייב להאמין בעצמו. חייב האדם להאמין בעצמו. אחד מיסודות האמונה, מיסודות היהדות, כשם שהאדם צריך להאמין בכוח עליון, בבורא העולם, בנותן התורה, צריך גם האדם להאמין בעצמו. הנשמה של האדם, המהות של האדם היא חלק אלוקא ממעל. היא חלק אלוקא ממעל. כל אדם הוא נאצל. גם על פי תורת הקבלה, גם נשמות שבאות בדורות מאוחרים. כלומר, מה שנקרא בדורות האלו. גם נשמות שבמושגים של תורת הקבלה הן נשמות נמוכות. גם הם חלק אלוקא ממעל. גם הם חלק עצום. זה גם מהות רוחנית שמקורה בעולמות עליונים. אדם צריך להאמין בעצמו, להאמין בכוחות שהקדוש ברוך הוא נטע בו, להאמין ביכולות שלו. עבודת האדם מתחילה בעצם באמונה עצמית, שאדם יאמין שהוא מסוגל, אדם יאמין שהוא יכול,
אדם שהולך בדרך כזאת יכול להשתנות. כאשר אדם לא מאמין בעצמו, איך הוא יכול להשתנות? כשאדם לא מאמין בעצמו, אני לא מסוגל, אני לא יכול, אני לא יכול ואני לא מסוגל, הוא משנן לעצמו את זה. הוא בונה לעצמו אישיות שלילית. הוא מכניס לעצמו לתודעה, אני לא יכול. לפעמים חלילה אנחנו מכניסים את זה חלילה לילדים, לתלמידים, לחניכים. כל הזמן אתה מאחר, כל הזמן אתה נכשל, כל הזמן אתה מפסיד, כל הזמן עובדים עליך. אני מכיר אנשים שלמשל בכביש אין להם ביטחון, למה? כי כל פעם אמרו להם, אתה לא יודע לנהוג, את לא יודעת לנהוג. שנים עברו, עשרות שנים, ועדיין הם פוחדים בנהיגה. לפעמים דבר קטן, הוא בונה לאדם תדמית שלילית על עצמו. איזה פספוס גדול זה, איזה הפסד גדול זה, שאדם לא מודע לכוחות שלו. וראשית הכל, האדם חייב להאמין ולדעת שיש בו כוחות. הנשמה היא חלק אלוקא ממעל. הנשמה היא חלק אלוקא ממעל, כאשר האדם מתייאש מעצמו, מה הוא יכול להפיק מעצמו? מה הוא יכול להשיג? מה הוא יכול לעשות? מובא בספרי חסידות, שבכוח האדם לנצח, כלומר להתגבר על כל הניסיונות, על כל הקשיים שנקרים בדרכנו. אבל התנאי מובא בחסידות, שיאמין האדם בכוחו, שהאדם יאמין בכוחות שהקדוש ברוך הוא נטע בו. איזה סגולה עצומה. זה לא סגולה בעצם, יתרה מזו, זה לא דבר שסגולי, אלא זה דבר שזה מה שהופך, מכשיר את האדם מלא מוצלח למוצלח, מאדם שלא השתנה לאדם שיוכל להשתנות, להשתפר, להתייעל ולהתעלות. תאמין שאתה מסוגל, תאמין שאתה יכול. פסיכולוגיה קוראת לזה אוטוסוגסטיה, אמונה עצמית. האמונה עצמית על פי התורה היא עמוקה מני ים. מדוע? האמונה נובעת מכך שאנחנו מאמינים בחלק אלוקא שנמצא בנו, בנשמה שנמצאת בקרבנו, הנשמה שהיא בת חורין. את הנשמה אי אפשר לכלוא, את הנשמה אי אפשר לעצור, הנשמה, כל המהות הפנימית של האדם, זה כוח עצום, זה רוחנית. צופים יקרים, אני רוצה לשתף אתכם במעשה מדהים, שאני כל פעם מתחזק, שאני קורא אותו, מספר אותו, מספר אותו בפני קהלים מגוונים. העניין מדובר ברפאל אלפרין. רפאל אלפרין שהיה אלוף העולם בהיאבקות, שהוא היה רפאל אלפרין, היום הוא הרב רפאל אלפרין. הוא היה בחור צעיר, הוא החליט בסביבות גיל ה-20 לפתח את הגוף שלו. הוא פיתח את הגוף שלו, התנאים פה לא היו בארץ ישראל כל כך מפותחים לפיתוח הגוף, אז הוא החליט שהוא מברר איפה יש מכון כושר מקצועי ביותר, הכי קרוב למדינת ישראל. אז הוא נסע למכון כושר שנמצא בהולנד, בעיר אמסטרדם, בעיר הבירה. הוא מגיע לשם הבחור צעיר, בן 20 וקצת מארץ ישראל, ניגש אליו, בעל המקום, אדם אוסטרי, ראיתי את זה בתמונה, שרירים, אגיד לכם את האמת, דבר מפחיד, בגודל. אומר לו, כן, מה אתה רוצה לעשות פה? אומר, אני באתי להתאמן, אני רוצה פה להירשם ולהיות חבר פה במועד מכון הכושר. אמר לו, ומה אתה יודע לעשות? אז הוא הניח את המזוודה, לקח משקולת שהייתה מונחת שם מעל 50 ומשהו קילו, לקח את המשקולת, הרים אותה ביד אחת, ככה. המאמן אהב את הרעיון, אמר לו, תשמע, יפה, בלי אימון, בלי חימום, יפה. יש בחור צעיר, יפה. אמר לו, בעל המכון אומר לו, אתה רוצה אולי לעשות איתי תחרות הורדת ידיים? אמר לו, כן, בסדר. אמר, בבקשה. הם יושבים פנים מול פנים בחדר הכושר. כל המתאמנים שם עזבו את הציוד, באו לראות. מנהל, בעל המכון הכושר, אדם גדול, רחב מימדים, גדול ממנו, בגוף, בגיל. יושב מולו רפאל אלפרין, בחור מארץ ישראל. התחיל כבר להתאמן בארץ ישראל על קופסאות שימורים. לופתים ידיים, כולם עומדים ומסתכלים, ואתם יודעים, הוא אומר לו ככה, זריקת עידוד, הוא אומר לו, תשמע, 20 שנה אף אחד לא הוריד אותי. ככה אומר לו אותו אוסטרי, 20 שנה לא הורידו אותי. מה שיקרא זריקת עידוד. הידיים לפוטות, מתחילה ההיאבקות, ואני אגיד לכם את האמת, זה היה ברור. האוסטרי מקופף לרפאל אלפרין את היד. מקופף, מקופף, מקופף. רפאל אלפרין מנסה בשארית כוחותיו, אבל נו, אין מה לעשות, הוא כבר בדרך לנקישה לשולחן.
פתאום רפאל אלפרין שומע מאחוריו משפט, באיזה שפה? ביידיש. יידיש זאת אומרת שיש פה יהודי בחדר הכושר. והוא שומע משפט ביידיש שאומר כך, תראה לו מה יהודי יודע. ספר רפאל אלפרין, המשפט הזה נכנס לו חזק, הוא אומר באותו רגע הוא קיבל כוחות, הוא כופף לו את היד. רפאל אלפרין ניצח. הוא בעצמו לא הבין מה קרה לו. האוסטרי בכלל היה מופתע. כל המשתתפים שם, הצופים, נגדיר אותם כך, היו ממש עמומים. רפאל אלפרין חזר לבית המלון. לפני שהוא מצליח להירדם, הוא חושב עצמו. הוא אומר עצמו, תראה, הוא יותר חזק ממני. הוא יותר מנוסה ממני, יותר ותיק ממני. איך הצלחתי להביס אותו? גיליתי את מעצמי כוחות שלא הייתי מודע אליהם. מאז רפאל אלפרין החליט והבין, סוד ההצלחה שלי תלוי בדבר אחד, תאמין בעצמך, תאמין בכוחות שיש בך. וככה לאורך כל כברת הדרך, חלק מהצופים ודאי מכירים את ההיסטוריה המאוד מגוונת שלו. קראתי אחד מספריו, ממש התרשמתי שם מכל המהלכים בכוח של חשיבה חיובית על עצמי, שנובעת מאמונה, שנובעת מאמונה פנימית. חלק אלוקא ממעל, אתה יכול להשתנות. אל תזיז, תזוז, אל תאשים אף אחד, גם לא את עצמך. תסיק מסקנות, תתקדם, תתייעל. תדע לך כלל, האדם לא נברא אלא לשבר את הטבע. אתה כועס? תתחיל לעבוד. אתה עצוב? תתחיל לעבוד. אתה עצלן? תתחיל לנוע. אין הדבר תלוי אלא בי. אמר אחד מגדולי האנשים שזכו לעשות שינוי, כמה מסופר לנו בתלמוד במסכת העבודה זרה, הגמרא מספרת על אדם שהאדם רחוק מאוד ועשה מעשים אשר לא יעשו. בשלב מסוים הוא החליט, אין הדבר תלוי אלא בי, השינוי תלוי בי. קראו לו אלעזר בן דורדיא. הגמרא מספרת לנו שכינו אותו רבי אלעזר בן דורדיא. למה? הוא החליט, אין הדבר תלוי אלא בי. אם כן, בואו נזכור כלל, אין דבר שיכול לחסום את האדם יותר מאשר האדם בעצמו. לפעמים האדם הוא הבית סוהר של עצמו, הוא הכלא הפנימי של עצמו. על זה דוד המלך היה מתפלל, להוציאה ממסגר נפשי. רבונו שם, תוציא אותי, תעזור לי לצאת מהבית סוהר שיצרתי לעצמי. הוציאה ממסגר נפשי. לפעמים האדם סוגר את עצמו, חוסם את עצמו. אנחנו בדור מאוד מיסטי, אנשים אומרים, תשמע, אולי חסמו אותי, אולי סגרו לי את המזל, שום דבר לא סגור, כל השערים פתוחים. תאמין בעצמך, תחליט השינוי, תתחיל ביעדים נכונים, תתחיל להשתנות בדברים קטנים. אמר הסבא מסלובודקה, הכרתי אנשים גדולים שהפכו להיות אנשים גדולים בזכות דברים קטנים. הדברים הקטנים הם מה שהופכים אנשים להיות אנשים גדולים. האמונה של האדם בכוחות עצמו, העניין שאדם לא מחכה אחרים אלא עובד את העבודה הפנימית שלו, עובד את עבודת השם בכלים, בכוחות, בכישורים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. זה יסוד גדול. ככה זוכה האדם להשתנות. כמו שהגדרנו בתחילת השיחה, צופים יקרים, שלושה סוגי אנשים יש בעולם. יש אנשים שפועלים, מצליחים, עובדים, משנים ומשתנים. יש אתם אנשים שעומדים מהצד ומסתכלים. יש אתם אנשים שפשוט לא קולטים את העניין, תמיד באים אחרי ואומרים, מה קרה פה? גם אם היינו, כמו שאמרנו בהתחלה, מהסוג השני או מהסוג השלישי ואפילו מהראשון, למדנו ולו במקצת כמה טיפים, כמה עצות, כמה השקפה וחיזוק בנושא שגם אתה יכול להשתנות, גם אתה יכול להתעלות, גם אתה יכול להשתפר, גם אתה יכול להיות מה שאתה שואף להיות בהתאם לכוחות שלך, לכישורים שלך, ליכולות שלך. ואין הדבר תלוי אלא בי. במה שהתחלנו בברכה הזו גם נסיים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו כוחות גוף, כוחות נפש, שנזכה להתעלות, להשתפר, להתייעל, להשתנות לטובה ולברכה. תודה רבה, כל טוב.